Parashat Devarim, Sefer Devarim, Perek Aleph. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן במדבר, בערבה מול סוף, בין פרן ובין תופל ולבן וחצרות ודי זהב. 11 יום מחורב, דרך הר סעיר עד קדש ברנע. ויהי ב40 שנה, ב12 חודש, ב1 לחודש, דיבר משה אל בני ישראל ככל אשר ציווה אדוני אותו עליהם. אחרי הכותו את סיחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון, ואת עוג מלך הבשן אשר יושב בעשתרות באדרעי, בעבר הירדן בארץ מואב, הועיל משה באר את התורה הזאת לאדוני לאמור. אדוני אלוהינו דיבר אלינו בחורב לאמור, רב לכם שבט בהר הזה, פנו ושעו לכם, ובואו הר האמורי ואל כל שכניו בערבה והר ובשפלה ובנגב ובחוף הים, ארץ הכנעני והלבנון עד הנהר הגדול נהר פרת. ראה, נתתי לפניכם את הארץ, בואו ורשו את הארץ אשר נשבע אדוני לאבותיכם, לאברהם, ליצחק וליעקב, לתת להם ולזרעם אחריהם. ואומר עליכם בעת ההיא לאמור, לא אוכל לבדי שאת אתכם, אדוני אלוהיכם הרבה אתכם, והנכם היום ככוכבי השמיים לרוב. אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. איכה אשא לבדי תורחכם ומסעכם וריבכם? הבו לכם אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטיכם, ואשימם בראשיכם. ותענו אותי ותאמרו, טוב הדבר אשר דיברת לעשות. ויקח את ראשי שבטיכם אנשים חכמים וידועים, ואתן אותם ראשים עליכם, שרי אלפים ושרי מאות ושרי 50 ושרי עשרות, ושוטרים לשבטיכם. ואצווה את שופטיכם בעת ההיא לאמור, שמוע בין אחיכם ושפטתם צדק בין איש ובין אחיו ובין גרו. לא תכירו פנים במשפט, כקטון כגדול תשמעון. לא תגורו מפני איש, כי המשפט לאלוהים הוא, והדבר אשר יקשה מכם תקריבון אליי ושמעתיו. ואצווה אתכם בעת ההיא את כל הדברים אשר תעשון. וניסע מחורב, ונלך את כל המדבר הגדול והנורא ההוא אשר ראיתם דרך הר האמורי, כאשר ציווה אדוני אלוהינו אותנו, ונבוא עד קדש ברנע. ואומר עליכם, באתם עד הר האמורי אשר אדוני אלוהינו נותן לנו. ראה, נתן אדוני אלוהיך לפניך את הארץ, עלה רש כאשר דיבר אדוני אלוהי אבותיך לך, אל תירא ואל תחת. ותקרבון אלי כולכם ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ וישיבו אותנו דבר, את הדרך אשר נעלה בה ואת הערים אשר נבוא עליהן. ויטב בעיני הדבר, ואקח מכם 12 אנשים, איש אחד לשבט. ויפנו ויעלו ההרה, ויבואו עד נחל אשכול, וירגלו אותה. ויקחו בידם מפרי הארץ, ויורידו אלינו, וישיבו אותנו דבר, ויאמרו, טובה הארץ אשר אדוני אלוהינו נותן לנו. ולא אביתם לעלות, ותמרו את פי אדוני אלוהיכם. ותרגנו באוהליכם, ותאמרו, בשנאת אדוני אותנו הוציאנו מארץ מצרים, לתת אותנו ביד האמורי להשמידנו. ענה אנחנו עולים, אחינו המסו את לבבינו לאמור, עם גדול ורם ממנו, ערים גדולות ובצורות בשמיים, וגם בני ענקים ראינו שם.
ואומר עליכם, לא תארצון ולא תראון מהם. אדוני אלוהיכם ההולך לפניכם, הוא יילחם לכם, ככל אשר עשה איתכם במצרים לעיניכם. ובמדבר אשר ראית, אשר נשאך אדוני אלוהיך, כאשר יישא איש את בנו, בכל הדרך אשר הלכתם, עד בואכם עד המקום הזה. ובדבר הזה אינכם מאמינים באדוני אלוהיכם. ההולך לפניכם בדרך, לתור לכם מקום לחנותכם, באש לילה לראותכם בדרך אשר תלכו בה, ובענן יומם, וישמע אדוני את כל דבריכם, ויקצוף וישבע לאמור. אם יראה איש באנשים האלה, הדור הרע הזה, את הארץ הטובה אשר נשבעתי לתת לאבותיכם. זולתי כלב בן יפונה, הוא יראנה, ולא אתן את הארץ אשר דרך בה ולבניו, יען אשר מילא אחרי אדוני. גם בי התענף אדוני בגללכם לאמור, גם אתה לא תבוא שם. יהושע בן נון העומד לפניך, הוא יבוא שמה, אותו חזק, כי הוא ינחילנה את ישראל. ותפיכם אשר אמרתם לבז יהיה, וביניכם אשר לא ידעו היום טוב ורע, המה יבואו שמה, ולהם אתננה והם יירשוה, ואתם פנו לכם וסעו המדברה דרך ים סוף. ותענו ותאמרו אלי, חטאנו לאדוני, אנחנו נעלה ונלחמנו, ככל אשר ציוונו אדוני אלוהינו, ותחגרו איש את כלי מלחמתו, ותהינו לעלות ההרה. ויאמר אדוני אלי, אמור להם, לא תעלו ולא תלחמו, כי אינני בקרבכם, ולא תנגפו לפני אויביכם. ואדבר עליכם ולא שמעתם, ותמרו את פי אדוני, ותזידו ותעלו ההרה. וייצא האמורי היושב בהר ההוא לקראתכם, וירדפו אתכם כאשר תעשינה הדבורים, ויקטו אתכם בשעיר עד חורמה. ותשובו ותבכו לפני אדוני, ולא שמע אדוני בקולכם, ולא האזין עליכם. ותשבו בקדש ימים רבים, כימים אשר ישבתם.